חזק וברוך לרב הגאון מעוז ומגדול רבי שלמה מחפוד, השם ישמרו וחייהו, שימשיך עוד בזכות הרבים ויעשה עוד כהנה וכהנה. נאמר בתורה, ארץ חיטה ושערה, גפן תאנה ורימון, ארץ זה שמן ודבש. והגמרא מסכת ברכות בדף מ"ד עמוד א', הגמרא אומרת, כיוון שהתורה השתפחה בשבעת המינים האלו, חיטה, שערה, גפן, תאנה ורימון, לכן עליהם נתקנה ברכה מיוחדת, ברכה אחרונה, על המחיה, על העץ, על הגפן. לא מברכים נפשות כמו שאנחנו מברכים על אבטיח, על מילון, על תפוח עץ, על הגס, כל שאר הפירות נפשות. אבל אלו שבעת המינים, יש עליהם ברכה מיוחדת. אם זה עוגה, זה על המחיה. הפירות, כמו תמרים, תהנים, זיתים, על העץ ועל פרי העץ. ויין, על גפן ועל פרי הגפן. זה תוך שצפחה ממארץ ישראל, לכן תקנו להם ברכה בפני עצמה. אדם שלא יודע לברך על המחיה או על העץ, לא טוב. צריך לשנן את הברכה הזו, שידע. נמצא במטוס, נמצא ברכבת, נמצא באיזה מקום, אכל איזה דבר, ענבים אכל, או צימוקים, צריך לברך על העץ, הפרי העץ, איך הוא לא יודע בעל פה. מה יגיד? טוב, אני אברך נפשות. כמו שאנחנו אומרים על הכל, אם אמר שהכל יצא, אז גם נאמר כך, אני לא יודע על המחיה, לא יודע על העץ, על פרי העץ, לא יודע על הגפן, אני אברך נפשות, אפתור את הכל. זה לא נכון. שהכל, ברכה ראשונה, שהכל פותר הכל. וגם זה בדיעבד, זה לא לך תחילה. אבל ברכה אחרונה, תקנו לכל דבר ודבר כברכתו. בגלל שזה, כמו שהתחלתי להגיד, השתפחה במרץ ישראל, לכן תקנו ברכה מיוחדת על העץ, על פירות העץ, על המחיה, על הגפן. זה ברכה מיוחדת. מה יעזור שברך נפשות? יש לזה ראיה מירושלמי. כתוב בירושלמי שרבי ירמיה לא אכל מעודו סולת וככה סתם, אלא אם כן היה באמצע הסעודה, לא כתוב בירושלמי את זה, כתוב שהוא לא אכל מימיו סולת. היה שם הגמרא דנה, מה מברך בסוף? מי שאוכל כליות, מי שאוכל סולת, מה מברך בסוף? איזה ברכה? התוספות, מסכת ברכות, בדף ל"ז עמוד א', הם מביאים את הירושלמי הזה, הם כותבים מה יברך? בשם רי, מה יברך? על הארץ ועל פרי האדמה, אין נוסח כזה. יש על המחיה והכלכלה, על הארץ ועל המחיה. דרך אגב, הנוסח הנכון, כבר אמרנו בשורים הקודמים, על הארץ ועל המחיה. ועל הכלכלה, אנחנו לא אומרים. יש גרסאות של כמה ראשונים, הר"ן והרשב"א, שכותבים בגורסים, על הארץ, על המחיה ועל הכלכלה. אבל רוב הראשונים, ממש רוב הראשונים, ובראשם שלושה עמודי הוראה. הריף, הרמב״ם והראש. הם גורסים על הארץ ועל המחיה. ולכן ככה אנחנו צריכים לחתום, על הארץ ועל המחיה. כי אם לחתום ועל הכלכלה, זה שתי דברים נפרדים. אין חותמים בשתיים. לכן על הארץ ועל המחיה. אנחנו אומרים, מנחם ציון בבניין ירושלים, בתשעה באב. יש גרסאות, מנחם ציון הוא בונה ירושלים. זה לא נכון הגרסה הזו, כי זה נשמע כמו שני דברים. מנחם ציון וגם בונה ירושלים. לכן מה צריך להגיד? מנחם ציון בבניין ירושלים זה הנחמה, זה דבר אחד יש. גם כאן על הארץ ועל המחיה. כשאומר כלכלה זה אין חותמים בשתיים. אמנם הרשב"א והר"ן חולקים, יש לנו רוב הראשונים. יש לנו עמודי הוראה, יש לנו מרן השולחן ערוך בית יוסף וגם בשולחן ערוך בסוף סימן ר"ח, שם הנוסח הוא לארץ ועל המחיה. איזה אחד טען, זה לא ויכוח הלכתי פה. פה זה ויכוח גרסאות. יש גורסים על הארץ ועל המחיה, ככה גורסים רוב הראשונים ועמודי הוראה, ויש גורסים ועל הכלכלה. אז מה יש? מי שאומר ועל הכלכלה, יש לו על מה לסמוך. ככה כתבו וחלקו על, הביאו את מרן, שמרן כותב לו ככה, עוד לפני 25 שנה בילקוט יוסף ברכות, כבר שמה כתבנו, שלא להגיד ועל הכלכלה. מביאים את זה וחולקים. למה חולקים? מה הטענה הזו? זה סך הכל ויכוח בגרסאות. אבל אי אפשר לחלוק בלי ללמוד את בית יוסף. לא קופצים מספר קיצורים, נראים את בית יוסף. בסוף כתוב מפורש שדעת הסמ"ג כדעת הרמב״ם שצריכים לחתום על הארץ ועל המחיה ולא על הכלכלה. שמע מוסיף את המילים האלו, מה זה ולא על הכלכלה? על הארץ והמחיה, מספיק, די בזה. אז מה, שיש קפדה,
אם תגיד ועל הכלכלה, זה אין חותמים בשתיים. אז זה לא סתם ויכוח בגרסאות, שהרשב"א והר"ן כך גורסים, והרמב"ם כך גורס. זה מעבר לזה. לפי דעת עמודי הוראה, לפי דעת רוב הראשונים, זה אין חותמים בשתיים, יש קפדה. על הארץ ועל המחיה. צריך לשים לב, הנוסח הוא על הארץ ועל המחיה. יש כאלה מוסיפים, ועל הכלכלה לא אומרים, זה מתחכמים, עושים חוכמות. ככה להגיד, על הארץ ועל המחיה. היה אצלי פעם בבית, איזה רב גדול אחד, לא משנה מי זה, פני הכבוד, ותתי לו, חיבתי אותו בעוגה, הוא אחר כך בירך, על הארץ חיה בכלכלה. אמרתי לו, מחילה, לא סבירה ללמור מה שאומר הבית יוסף, וככה נהגנו במרוקו, אני ממשיך את המנהג שלי. אמרתי לו, מה זה ככה נהגנו? לא שמיע לך, לא סביר לך, מה שכותב מרן הבית יוסף בסימן רשות ב' באבקת רוחל, מה כותב מרן הבית יוסף? כמה כמה בטיל. אז אתה לא אומר שלא צריכים לעשות כמו דעת מרן? צדקה משפט ביעקב, היה מגדולי רבני פס לפני 200 שנה, פשוט בקש שלמה ושלמה אבן דנן, ועוד כמה גדולי רבני מרוקו, כולם כותבים, קיבלנו אורות מרן. איפה הלך קיבלנו אורות מרן? אמר לי, לא, זה סך הכל גרסה. אמרתי לו, גרסה? בית יוסף? ולא על הכלכלה, לא נגיד על הכלכלה, הוא מקפיד, לא נגיד על הכלכלה, רק על ארץ המחיה. לא, לא קיבל. יש כאלו שלא יכולים לשנות את המנהג שלהם, ככה נהגו מרוקו, משנים ככה במנהג שלהם. מה מרוקו? הוא בא פה לארץ ישראל, בא ילד קטן בא לארץ ישראל. אבל ככה הם מתעקשים. שמע, לקבל את האמת עם מי שהיה מרוקו, קיבלנו רות מרן, ויעשו כולם אגודה אחת. לכן כולם, גם המרוקאים, ברוך השם, הם עושים ככה, אני מחזק את דבריהם. כולם יברכו על הארץ ועל המחיה. ככה לא אומרים. עכשיו, רבי ירמיה היה אוכל סולת, והיה ספק מה יברך. לכן אמר, לא אכל סולת שיעור. היה מפחד מהברכה שלו. בא ארי ואומר, לכן יש לאכול סולת דווקא באמצע הסעודה. שאוכל באמצע הסעודה, אז בקעת המזון פותר, ברכה האחרונה. מי שאוכל פירות באמצע הסעודה, ענבים באמצע הסעודה, יש לו גם בקעת המזון וגם על העץ הפרי העץ, אין דבר כזה. בקעת המזון פותר את כל הברכה האחרונה, גם נפשות, הכל, פותר הכל. לכן היה אוכל סולת רק באמצע הסעודה. זה אומר ארי. בשמם הירושלמי ומהתוספות שהביאו אותם, שנפשות לא פותר במקום על המחיה או על העץ. למה? כי אם היה פותר, אז זה מברך נפשות. על הכל אמר שהכל יצא, על הכל אמר נפשות יצא, ככה נגיד. אז למה רבי ירמיה לא אכל רק פחות מכזית, או לפי התוספות רק בתוך הסעודה? למה? יכול לאכול, ספק מה יברך, נפשות. רואים מכאן שנפשות לא פותר את הכל. דווקא שהכל פותר הכל, אבל לא נפשות. עוד ראיה, מרן בשולחן ערוך, בסימן רשב"א סעיף י"א, מרן כותב, משריית צימוקים. אתה שורה צימוקים לא הרבה זמן, אתה שורה אותם שלושה ימים מעת לעת, אז המים האלו כבר נהפכים ליין, מברכים עליהם ברכת בורא פרי הגפן, בתנאי שיעשו המשכה. יוציאו את כל הצימוקים, אם זה היה ענבים, יוציאו את כל הענבים, יוציאו, ואז שאר המים לבד, היו שלושה ימים מעת לעת שורים בתוכם, זה בכותו בורא פרי הגפן. הכתוב, כבוש כמבושל, זה חולין, בדף צדי זין עמוד ב', אמר שמואל, מליח כרותח, כבוש כמבושל. שולחן ערוך, ויורד דעה, בסימן קופה, בהתחלה. מה זה כבוש כמבושל? למשל, היה לצל סיר של חלב. מישהו ילד קטן לקח חתיכה של עוף, נתנו לו לאכול את העוף. הוא לא רוצה לאכול, ילדים אוהבים רק ממתקים לאכול. לא רוצה לאכול, ואיף מקור מקור והיה וניש, אבא שלו לא שם לב, לקח את העוף, שם את זה בתוך החלב. לא, איפה העוף? גמרתי, אכלתי את זה. יפה, טוב, כל הכבוד. למחרת הבוקר רוצים לזוג את החלב, ממש איזה גוש בפנים, מה זה? רואים את העוף, ילד הקטן, זה שם שם. לפי החשבון שלהם, עבר 24 שעות. עבר 24 שעות, אז החלב, הבשר, העוף הזה היה כבוש בתוך החלב. זה צונן, זה היה במקרר. אפילו בצונן, כבוש מקבל טעם. כבוש הרי הוא כמבושל. מליח כרותח וכבוש הרי הוא כמבושל. וכמה זה? זה 24 שעות. רבנו תם חולק. הוא סביר שלושה ימים, כבוש כמבושל. אבל מרן בשולחן ערוך פוסק כמו שאר הראשונים, שכבוש כמבושל זה אפילו ב-24 שעות. כאן בצימוקים, מה אמרתי עכשיו? צריך להשרות את הענבים או הצימוקים במים שלושה ימים מעת לעת. שואל הנודע ביהודה, מה ההבדל? הרי אני אומר כבוש כמבושל 24 שעות. אז גם כאן, הענבים, הצימוקים, היו בתוך המים האלו 24 שעות, קיבלו טעם, אז ואיך זה ברכת בורא פרי הגפן? למה צריך שעמים צריך שיהיה? תרץ הנודע ביהודה. ייתן טעם, כן. שלושה ימים עובר, כבוש, כמבושל, נותן טעם. אבל שיהפך כבר ליין, שיהיה יין שבאיך עליהם ברכת בורא פרי הגפן, צריך שלושה ימים מעט לעת. שלושה ימים, אז כבר ממש קיבל טעם חזק, ואז הוא נהפך ליין.
יש שם מים. יש קילו ענבים, ליטר מים. שתי קילו ענבים, שתי ליטר מים. אחד כנגד אחד. שתי ליטר, שתי קילו. ואתה זה נהפך ליין, שכבר הולכים על הבור פרי גפן, רק שזה עבר עליו שלושה ימים מעט לעת. משריית צימוקים. שריתי צימוקים קצת זמן. לא היה הרבה זמן. מה הבחים עליו בהתחלה? בהתחלה שהכל נהיה בדורו. על הכל אמר שהכל יצא. יש פה ספק אם זה הגפן או לא, שהכל נהיה בדורו. מה היה בחרה האחרונה? על הגפן לפרי גפנה? לברך או לברך הנפשות? מרן כותב שלא יברך ברכה האחרונה, וירא שהמים לא ישתה, אלא בתוך סעודה. תוך הסעודה, שמה ששותה, ברכה ראשונה פותר. כמו ששבוע שעבר למדנו. ברכה האחרונה בכתב הזון פותר. יש ספק מה מברכים ברכה האחרונה על משריית צימוקים. מרן כותב, יראה שמיים משאיר את זה לתוך סעודה. או שישתה לפני כן, פחות מכשיעור, פחות מרביעית, לא ישתה כשיעור. אם נגיד שנפשות פותר הכל, אז מה הבעיה? שישתה כמה כוסות שהוא רוצה, משריית צימוקים. יש לך ספק מה לברך? על הגפן או לא בגפן? צריך נפשות. נפשות שפותר הכל. הנה עוד ראיה שנייה, ראיה חזקה, שדווקא שהכל פותר הכל. אבל נפשות לא פותר הכל. ולכן אתה צריך להיות בכיתו בברכות, על העץ, על פרי העץ, על המחייה. אני לא יודע את הברכה האחרונה, אני אברך נפשות, אין דבר כזה. כנסת הגדולה, לפני למעלה מ-300 שנה, מרם, הרב בן בנישתי, מרן החביב, הוא היה בזמנו, באזמיר, היה גדול הדור. עונה, בהתחלה הוא טעה בשבתי צבי, הוא חשב אותו שהוא משיח. הוא ראה שעשה כל מיני מופתים, הלך על המים, כל מיני דברים שעשה דברים וכישופים שעשה, שמות שביע מלאכים, ואנשים התלהבו ממנו. היה יודע שס, הוא לא היה מארץ, היה יודע שס, ומשך את האנשים, אלפים, רבבות, הלכו אחריו, כי עם ישראל היה לו צרות, וחיכו, מתי יבוא הגאולה, מתי יבוא המשיח צדקנו. הנה בא אחד שבקיא בשס, בקיא בפוסקים, אומר שהוא משיח, הוא בהתחלה נמשך אחריו, הקנג. אחר כך בסוף כבר התגלה מי הוא. ברגע שאמר שם השם באותיותיו, ברגע שהוא עקר סעיפים בשולחן ערוך, שצריכים, לא צריכים לצום בתשעה באב, לא צריכים לצום בכל התעניות, והמשיח, באתי כבר, הנה המשיח כבר הגיע. אז הבינו כבר שזה לא המשיח, ועזבו אותו. עובדה, בסופו של דבר, כולכם יודעים, שבסופו של דבר הוא התאסלם, שבתי הצבי, נהיה מוסלמי. המלך שם, הסולטן, בטורקיה, לקח אותו לבית הסוהר, מה אתה מתמרד? רוצה לקחת כל היהודים לארץ ישראל, לעשות ממרד המלכות? אתה מורד המלכות, חייב איתה. אבל אני אפתור אותך בתנאי אם תתאסלם. הוא הסכים. תלמידיו שלחו לו, מה אתה כך כדי כך אתה מתאסלם? הוא אומר, כדי להביא את הגאולה, כדי לרדת את הקדושה, צריך לרדת למטה, לטומאה למטה ולהביא את הקדושה למעלה. ולכן זה מה שנתן בהתחלה שהטועים בו, כי הוא היה בקיא בשס, הוא לא היה קטיל קנה בהגמר. בגיל 18 כבר גמר את השס, והיה משגע את התלמידי החכמים שהיה. זה הקנג, המשך אחריו. אבל כמו שאמרתי, בסופו של דבר, הקנג עזב אותו. הוא נחשב לפוסק חשוב, הקנג. כנסת הגדולה, אחד הפוסקים החשובים, קוראים לו מרן החביב, קוראים לו, הרב בן אשתי. המגן אברהם, בסימן רשיות, סעיף קטן א', הוא מעתיק את הקנג, וכותב, שמי שלא יודע על המחייה, מי שלא יודע על העץ, על פרי העץ, על הגפן, פרי גפנה, יברך נפשות. למה? אומר, זה פותר. הוא לא מדבר על מי שלא יודע ברכה, אני לא, סליחה, לא מתאים את זה בצורה מדויקת. הוא מדבר על מקרה דומה. הוא מדבר על חצי כזית ענבים וחצי כזית תפוח עץ. הוא אכל כמה ענבים, ואכל תפוח עץ, וכל דבר חצי כזית. אז הוא מדבר, הקנג. לא נגמר, למדו מכאן לעניין של נפשות פותר הכל. ויאכל חצי כזית, יברך נפשות. יש כמה שנמדו מדברי הקנג, הוא הדין של נפשות פותר הכל. אני מדגיש עוד הפעם, הוא לא דיבר על המקרה שלנו, ושבאתי שתי ראיות, מרמייה ומה זה, הוא מדבר על חצי כזית, אבל מה נפקא מינה? אותו דבר גם לגבי, אם אתה אומר שחצי וחצי מצטרף, אותו דבר גם כאן. אני אכלתי ענבים, ברכה האחרונה, לא יודע על הגפן פרי הגפן, לא יודע על העץ הפרי העץ, אני אברך נפשות. ככה רוצים ללמוד מהקנג שמעתיק אותו המגן אברהם. גאון רבי עקיבא איגר, הוא מקשה מדברי המגן אברהם עצמו. אתה מעתיק את הקנג שחצי כזית תפוח עץ, חצי כזית שאר פירות, אם חצי כזית שבעת המינים מצטרף, ואתה מעתיק אותו להלכה, אתה בעצמך כתבת בסוף סימן רשחית, אומר הרבי עקיבא איגר, שנפשות לא פותר מהן שלוש. אז לא פותר, למה חצי וחצי מצטרף?
אז הנה הוא מדמה אותם, בקי ועגר, ומשה סתירה מהמגן אברהם. הוא פוסק צד אחד כמו הקנק, שחצי וחצי מצטרף. רבותיי, זה מצוי מאוד הדברים האלו, עושים אזכרה בין מנחה לערבית, מחלקים מלפפון ומחלקים צימוקים. אדם לוקח כמה צימוקים קצת, לוקח חצי מלפפון, מזה ומזה אתה נחדיך, אוכל חצי כזית מזה, חצי כזית מזה, אז לפי דברי הקנג, לפי דברי המגן אברהם, כן, עשה נפשות. אז זה אומנם שבעת המינים, צימוקים. וזה שצר פירות האדמה שמחים עליהם נפשות. לפי דבריו מצטרף, מה יברך? יברך נפשות. בא בקיביגר וחולק עליו. אומר, מה תענה מה שבעצמך כתבת בסוף סימן רשחית, שנפשות לא פותר בקום מעין שלוש. זה סתירה במגן אברהם. רוב האחרונים הסכימו לרבי קיביגר. זה הרב כהונת עולם, רב חיים פלאצ'י, חסד לאלפים, הפני יצחק אבולעפיה, היה בקי מאוד בהלכות ברכות, פני יצחק אבולעפיה. היה בדורו רב אחד גדול, אני לא אגיד מי, הוא יצא נגדו הרבה בהלכות, והוא מדבר עליו בצורה קשה מאוד. והוא חיבר ספר, לב נשבר, כך קרא לזה, לב נשבר, שם הוא מספר מה הרב הזה עושה לו. תראה איך הוא מקטר אותי, תראה מה שאני עושה, הוא עושה אחריי, מה שאני זה, והוא היה לקח את זה ללב, לב נשבר, כך קרא לקונטרס הזה. הוא היה אדם גדול, רבי יצחק אבולעפיה, היה אדם גדול. הוא מביא את המגן אברהם, המרן החביב, הוא אומר לא, לפי דעתו גם חצי כזית וחצי כזית, גם כן לא מצטרף. מצטרף לרבי עקיבא איגר, מסתמך על רבי עקיבא איגר. גם כן רבי אליהו מני, גם כתב בזכרונות אליהו, שחצי כזית וחצי כזית לא מצטרף. גם כן מהרב בן טאווה, היה רעבת שדע מערבי פה בירושלים של המרוקאים, וגם הוא כותב שחצי כזית שבעת המינים, חצי כזית שעת דברים, לא מצטרף. גם זבחי צדק, רבו של רבי משחי, רבי עבדאללה סומך, גם הוא כותב שחצי וחצי לא מצטרפים לעניין ברכה האחרונה. הפלא, הבן ישחי, הוא תלמידו של זבחי צדק. ובכל דבר בן ישחי מפחד מסבל. לצדק הוא מפחד מסבל. כי ברכה לבטלה זה יסור דאורייתא, לא תיסה. וגם למי שאומר שזה דרבנן, זה נסמך על הפסוק של לא תיסה, שעל זה נאמר שיזדעזע העולם כולו תק פרסה, תק פרסה. זאת אומרת, זה יסור חמור, זה לא יסור סתם דרבנן. גם אם נגיד רבנן, כמו תוספות בראשונה למד ג' אבל מה הכי כמו הגיוני והרמב"ם קמינן שבכלל בטלה דאורייתא כל דבר אנחנו מפחדים מסבל הבן איש חי מלא בשרים שלו סבל סבל צריך ברכות להקל פלא פה אצלנו מעתיק את המגן אברהם את הקנג להלכה שמי שאכל חצי כזית נפפון וחצי כזית אכל צימוקים ושני ביחד יש 27 גרם שני ביחד יברך נפשות כך פוסק הבן איש חי זה לא כמו רבו, אז יבחי צדק. ההלכה, אחר המחילה מכבודו של בן ישחי, שוודאי שהיה גדול עודו לפני 120 שנה, אבל יש לנו לחוש, לצפי ברכות להקל. יש לנו רבי קיביגר, יש לנו רוב האחרונים, רב חיים פלאצ'י חזפים, רבי יצחק אבולעפיה, רבי אליהו מני, יבחי צדק, עוד האחרונים, ידה קטנה, עוד כמה כתבו בזה. ולכן ההלכה, לא כמו בן ישחי. אדם לכתחילה לא יעשה את זה. לא יאכל חצי כזית מלפפון וחצי כזית זיתים, יאכל צימוקים, גם זיתים, הנה חינם, כן? גם זה שבעת המינים. לא יעשה חצי וחצי, יאכל משהו אחד מהם כזית, אוכל מהם, מה זה כזית? 26 גרם, 27 גרם, זה כזית. לכן יאכל כזית מאחד מהם, ואז אם הוא מברך, אם נשאר דוגמה, אכל זיתים ואכל תפוח עץ, חצי מזה וחצי מזה, מברך, ומה? זה לא מצטרף חצי וחצי. הבינו מאכל כזית זיתים, לא כזית כמו זית. יש איזה רב אחד שמעתי בארץ, בצפון, ככה אמרו לי, סיפרו לי עליו, שהוא פוסק הלכה למעשה לציבור שלו במושב, שברכו ברכה אחרונה על זית. מי שאכל זית אחד, וכתוב בגמרא, כזית, כזית, שכזית אחד תברך על עץ הפרי העץ. איך הוא לא מפחד? מה עם סבל? מה, לא ראה פוסקים, לא ראה זה? כל הפוסקים אף אחד לא מקמו. פתאום הוא בא, קושקן לפי הנודע ביהודה, שאמר שיעור הרבה יותר גדול, אמר, יש לנו שיעור של כזית, שיעור של כזית, 27 גרם. אכל זיתים, שיעור של 27 גרם. או צימוקים, 27 גרם, כן? או תאנים, שבעת המינים. ואכל תפוח עץ, אכל תפוז, אכל מנגו, וברך ברכה האחרונה על עץ הפרי העץ, לא מברך גם כן נפשות. זה ברכה שאינה צריכה, ברכה לבטלה. ברגע שהוא אומר על העץ ופרי העץ, פותר את כל מה שיצא מהעץ. וגם אם הוא אכל בננה, אכל דברים אחרים, שפירות האדמה, מנפפון, גם כפותר. למה? כי מזכיר בדבריו, ועד תנובת השדה, תוך הברכה האחרונה. אז פתר גם את כל מה שגדל בשדה.
רק אם הוא שאכל בשר, אכל עוף, שמתחייב נפשות, אז נחייב בשתי ברכות. אכל עוף שעור של כזית, אכל צימוקים שעור של כזית, שתי ברכות. קודם כל יקדים ברכת על המחיה או על העץ, יקדים, ואחר כך יעשה ברכת נפשות על הבשר והעוף, כי זה יותר חשוב. וכן שתה מים, למשל, או מיץ, מברך נפשות, קודם כל על המחיה, על העץ, שבעת המינים, ואחר כך יברך ברכת נפשות. אבל פירות העץ, או פירות, או מה שגודל בקרקע, ברגע שהוא מזכיר תנובת השדה, פותר. על העץ הפרי העץ, פותר כל דבר שגדל בעץ. אני חוזר. אז כמו שאמר רבי נשחי, שחצי כזית וחצי כזית, מחילה מקוות אורותו, הוא הסתמך על המגן אברהם. הסתמך על הקנג, אבל כל האחרונים לא הסכימו. מה יענה רבי נשחי על הסתירה שהקשה רבי כבגר במגן אברהם? זו סתירה חזקה במגן אברהם. באמת ראיתי באור לציון, שעומד על הסתירה הזו במגן אברהם. מביא את רבי כבגר. הוא אומר חילוק יפה, שימו טוב, זה חילוק יפה. הוא אומר כך, כשאני התחייבתי לברך ברכה האחרונה על העץ, על פרי העץ, אכלתי זיתים, שורק הזית, אכלתי צימוקים, שורק הזית, התחייבתי, מה תברך נפשות? התחייבת על העץ, על פרי העץ, מה תברך נפשות? לכן נפשות, לא פותר. כשנוכל חצי כזית וחצי כזית, לא התחייבתי בשום דבר, לא בנפשות ולא בעל העץ, על פרי העץ, חצי מלחצי, לכן נברך נפשות וזה יפתור. הוא אומר עוד סברה מהחם מציון, וסוף סוף נהנה במעב בכזית, תוך המעים שלו, הכל מתעביב, כן? אז הוא אכל את הזיתים, ואכל את תפוחי צורים אחרים, הכל מתעביב. בתוך מעב יש שיעור של כזית שנהנה מן העולם הזה. לכן צריך לבחר הבחה האחרונה, נפשות. כך הוא פוסק, חם מציון. הוא נאמן לדרכו, כמו הבן איש חי. אמר לכם כמה פעמים. חם מציון הבשור, זכר צדיק לברכה, אמר לי פעם פה אל פה. הוא היה אצלנו בישיבה, היה סיום מסכת, הוא ישב אצלנו בישיבה, השתעשע עם האברכים, כי היו כמה אברכים מהתלמידים שלו, והוא נהנה להשתעשע איתם, ישב ברוך השם, ישב הרבה זמן ישב, ודיבר איתנו הרבה, פתאום הוא פונה אליי אחר בציון, תגיד, אתה חושב שאני מחלק הרבה על אביך? טוב, אני לא חושב, אני רואה, אבל תדע, אני לא חולק, באמת, אתה טועה, אני לא חולק, יש הבדל אחד ביני לבין אביך, אני מתחשב הרבה במנהג, המנהג הרבה דברים כמו הבן איש חי. הרי חמיב, חמוסף של רבני, הוא היה בן איש חי שרוף היה. מה, אם מי שהיה חולק בן איש חי, מה שהיה עושה לו, אי ואבוי. ואני מתחשב במנהג. אז העיראקים היו פה הרבנים, נתנו את הטון, לא התימנים, לא הגיעו התימנים, היו העיראקים, והם נתנו את הטון. מה הטון? בן איש חי. והמנהג היה כמו בן איש חי. אני ממשכן את נפשי להשב את המנהג. מואביך לא מתחשב במנהג. עקב הדין את השולחן ערוך, קיבלנו רואות מרן, לא מעין אותו, או כללי הפסיקה, סבל וכדומה. וזה ההבדל בינינו, תדע לך. אוהו, זה הבדל גדול, מדברים אלו. אבל הוא התכוון להגיד שלפעמים בהלכה הוא מסכים עם הרב. מעיקר הדין הוא מסכים. אבל המנהג כמו הבן איש חי, מה לעשות? נכון, כך היה המנהג. לפני 50 שנה, הרבה דברים עשו כמו הבן איש חי. ברוך השם שבא מרן והחזיר עתרה למשנה, החזיר את המנהג מה שהיה לפני שנה היה בן איש חי, לפני 150 שנה, לפני 120 שנה, לא היה עוד עשר בן איש חי, וכולם עשו כמו דעת מרן, או עשו סבל וכדומה, והרב אמר, לא מתחשב. יש עוד יותר נקודה, המעריק ויוסף קולון, הוא כותב, אפילו חכם גדול, כמו מרן, כן? מנה גדול ממרן, אפילו חכם גדול, לא משנה מנהגים, אין דבר כזה. יש מנהג, זה מנהג. מעסקים במנהג. גם אבי יהודה אסד, גם כן, כותב ככה. כמה, מעט אחרונים כתבו ככה, אני לא זוכר את השמות שלהם, אבל כמה אחרונים. אבל הרב לא מסכים עם המעריק. הוא סובר כמו הפרי חדש. הפרי חדש כותב ביורי דעה בסימן רשמם וו. אומר הפרי חדש, גדול בדור, שורי מנהג, יש לו בעיה במנהג הזה, את המנהג הזה משנה אותו. אבל בתנאי שדבריו יהיו נשמעים. יש גדול בדור שלא מתנהג בענווה עם הציבור, מתנהג לך כל הזמן כבוד, כבוד, דבריו לא נשמעים, לא שומעים בקול, רואים את דבריו, כבוד מעניין אותו. אבל אם דבריו נשמעים, כמו שמרן היה, התנהג עם ענווה, יראה פנים מכל אחד ואחד, אחד כזה, דבריו נשמעים, דבריו נשמעים, יש בו יראת שמיים, כתוב, מי שבו יראת שמיים, דבריו נשמעים. אז משנה מנהגים, זה ספר הפכי חדש. יש ספר, מגן אבות, אחד מרבני חוץ לארץ. כמדומני בקנדה, כמדומני, כי בציון יוצא תורה, דבר השם בירושלים, אבל זה מקנדה. הוא כותב שהוא היה אצל הרב אלישיב, ואמר לו, יש מחלוקת בין המעריק ופרי חדש.
לפי המעריק, אפילו רב גדול לא משנה מנהגים. ולפי הפרי חדש, רב גדול משנה מנהגים. הרב כמו מי הלכה, הוא מספר שאמר לו הרב אלישיב, הפרי חדש סברה יחידה, וכמה אחרונים כתבו כמו הפרי חדש, ולכן הלכה כמו, סליחה, כמו המעריק, סליחה, כמו המעריק, הפרי חדש סברה יחידה, הלכה כמו המעריק. מה אומר המעריק, ביוסף קולון, שאפילו רב גדול לא משנה מנהגים. כך כותב מגן אבות. ואני לא מאמין שכך אמר הרב אלישיב. מה היה אומר לי דבר כזה על איזה ראש שיבה ליטאי, לא כולם, כן, אבל יש ביניהם שלא בקים הפוסקים, הם לא עוסקים בזה, הם עוסקים בסוגות השיבתיות. היה אומר איזה ראש שיבה מסוימת, אמרנו, אבל הרב אלישיב, הוא ידע פוסקים, הוא היה בדין, ישב עשרות שנים בבית דין, כמעט 10 שנים ישב עם מרן בבית דין הגדול אחד ברכב, והרב הכיר אותו, הוא ידע פוסקים. כך הוא יגיד על הפרי חדש, סברה יחידה, יש ראשונים ואחרונים, הרבה שכתבו כמו הפרי החדש, ביניהם ריטב"א מפורש, ארן, הראש, נימוקי יוסף, הריב"ש, הרשב"ש, התשבץ, מספיק, הם כותבים מפורש כמו דעת הפרי החדש, שמי שגדול בדור רואה מנהג, יש בו שמץ של איסור, ספק של איסור, את המנהג הזה משנה אותו. הריב"ש כותב בתנאי שיהיה דבריו נשמעים, בסדר, דבריו נשמעים. והם כותבים מפורש, זה ריטב"א, זה הראש, זה נימוקי יוסף, זה ארן, מה אתם חולקים עליהם? בעין יצחק, אנחנו כתבנו על הנושא הזה, שבנו על זה, הבאתי למעלה ב-50 מגדולי האחרונים, שכולם כותבו כמו הפרי חדש. אז תגיד, הפרי חדש סברה יחידה, כמה אפשר לשקר? אפשר לשקר, אבל צריך להחיק את עדותו, לא להגיד דברים שאתה פותח את הרבה ספרים. 50 אחרונים, יש לנו קרוב ל-10 ראשונים, שאמרו כמו הפרי חדש. טוב, תגיד, הפרי חדש סברה יחידה, הכל להצדיק את דעתך, לכן, להלכה למעשה תדעו, הלכה לא כמו המעריק, החלה מקודם של המעריק, היה לפני 550 שנה בערך, אבל הלכה שלנו ראשונים מפורשים. מי יודע, אולי גם המעריק, אם הוא רואה את הריטב"א ואת הר"ם, את אלמקי יוסף, הריב"ש, אולי גם הוא היה חוזר בו, אני לא יודע. בכל אופן יש לנו מעריק, יש לנו כנגד זה, 50 אחרונים ו10 ראשונים יש לנו כנגד זה, כבדי ככה. אחרי ככה ההלכה, הלכה שגדול בדור משנה מנהגים. ברוך השם הרב, זכר צדיק לברכה, הוא שינה מנהגים לטובה כמובן. לברך הדלקת הנרות קודם ההדלקה, זה שינוי לטובה. לא להגיד בחור ברוך שם ברכות, שצים בהם ידי חובה, קידוש והבדלה, זה שינוי לטובה. לכן זה הדרך, לא לעבוד בעשרת דיברות. הציבור עומד, לפי תשובת הרמב״ם, זה נותן כוח למינים, לרפורמים, שכאילו רק זה התורה שלנו וזה, ולכן לא לעמוד בעשרת דיברות. הרב שינה מנהגים, שינה אותם לטובה, שינה אותם הרב. כי גדול בדור, כמו שאומר הריטב"א, גדול בדור משנה מנהגים. אחר בצהון אמר לי, לא, אני ממשכן את נפשי ליישב את המנהג. כאן, אבותיי, הוא אמר סברה יפה. יש סתירה במגן אברהם? התירוץ במגן אברהם הוא תירוץ יפה. אבל מה שהוא הסביר בספרה, הר המחילה מכבודו, מה הוא הסביר? במעב הוא נהנה כזית, מתעווה בפנים. המלפון, יחד עם הצימוקים, יש פה כזית, חצי וחצי בפנים. אבל רבותינו אמרו, ברוך השם יום יום, יום יעמס לנו, תן כל יום ויום כברכתו, תן כל פרי ופרי כברכתו. אבותינו קבעו לנו מפורש ברכות מ"ד, ברכה אחרונה לשבעת המינים, ברכה אחרונה לשאר הפירות, זה נפשות וזה על המחיה וזה על העץ וזה על הגפן. אמר תגיד, כבר נהנה במעב, מה זה נהנה במעב? אם אתה אומר שאם אפילו מחל מחל שיעור של כזית שבעת המינים. מה אומר מגן אברהם? לא יבך לפשוט, נכון? כך כתב מגן אברהם, פרסם הרש חית. אז מה ההבדל חצי וחצי וחצי, או חצי וחצי? פה התחייב, פה לא התחייב. סך הכל צריך שיהיה במעב, הנאה בדבר מסוים. זה צריך שיהיה הנאה. כך קבעו רבותינו, מראש אמרו רבותינו. הנאה בשבעת המינים זה הנאה כזו, ברכה כזו. הנאה משאר הפירים, ברכה אחרת. אתה יכול להתווכח עם הסברה. הוא הביא, חכם ציון עליו השלום, הביא איזה רשב"א שראה כמוהו. והקוד יוסף הבינו ראש, היה כמותנו. אז זה כבר נהיה ראש נגד הרשב"א, אז זה עדיין ספק ברכות להקל. לכן, להלכה למעשה, תדעו, מי שאכל חצי כזית שבעת המינים, ואכל חצי כזית משאר הפירות, או פירות האדמה, או שאר הפירות, אין ברכה אחרונה. לא נפשות ולא שום דבר. זה כל זה מוסר השכל, שאדם יתרגל לברך, שאדם ידע את הברכות האלו בעל פה. עדיין לפעמים נמצא בנסיעה, נמצא באיזה מקום שאין לו סיסדור, לא יכול לברך בה. אז הנה כן, שיהיה לדעת עמך בעל פה, ואז יברך מה שצריך, כל פרי פרי כברכתו. זה נפשות, וזה על המחיה, לא יעבב את הדברים האלו.
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. יש דבר פלא שראיתי באבו דרם, זה אחד מהראשונים, בתחילת הלכות ברכות, הוא כותב על הכל, אמר שהכל יצא. הוא יצא את החובה שלא לא חוזר לברך, אבל עדיין יש בו נהנה מן העולם הזה בלי ברכה כאילו מעל. זה דבר פלא. הרי אתה אומר שיצא את החובה. הוא ברך עכשיו דמה על עץ, ברך הזה שהכל נהיה דברו. הוא לא ברך העץ, גמרנו, יצא את החובה. אבל עדיין נקרא נהנה מן העולם הזה בלי ברכה כאילו מעל. זה מוסר השכל, שאדם ידע כל דבר ודבר מה לברך. כמו בלילה היה ט"ו בשבט, יש איזה שבוע השלמות כנראה, עושים עוד ט"ו בשבט, באים לשולחן כל מיני סוגי פירות, אתה יודע, כל דבר, מה לברך? מה לברך הזה? מה לברך הזה? תגיד, מה אכפת לי? אני על הכל אמר שהכל יצא. לא, יצא, אבל עדיין נהנה מן העולם הזה לברכה כאילו מעל. זה לפי אבו דרם. לא כתוב בקדושה הראשונים, לא כתוב באבו דרם. אבל צריך לחוש, זה אחד מהראשונים. לא ראינו אחד שחולק עליו. לכן אדם צריך להיות בקיא טוב בהלכות ברכות. כשיצא לקוט יוסף הלכות ברכות, בשנת כמדומני שתפשין נון, או נון א', 26 שנים, שיצא הספר, הלכתי להביא לחכם בציון את הספר. אז הוא דפדף בספר, אומר לי, מה, כל כך הרבה הלכות ברכות כתבתם? זה? אומר, אני מסופק. יש בדור שלנו מישהו שיודע טוב הלכות ברכות. אומר לו, הלכות מסובכות. נכון, שהלכות שבת קרים ותלויים בסערה. בורר, טוחן, מבשל. אבל אנחנו יודעים לחתוך בהם את ההלכה. בלכות ברכות, כל דבר תפחד לחתוך. סבל, לא סבל. הנה, עכשיו למדנו, ראיתם. סורות לכאן, סורות לכאן. מה אנחנו עושים? בדרך כלל, ספק ברכות להקל. יש לנו כללים, לא תמיד אומרים סבל, אבל יש לנו כללים. אני צריך להיות בקיא טוב בלכות ברכות. לדעת כל דבר, מה הברכה הראשונה, מה הברכה האחרונה. אולי אגיד אני ואיך לפשות, ואני אפתור את הכל. כמו שאמרתי, לפשות, לא פותר את הכל. ואפילו חצי וחצי, גם כן לא פותר. כותב בעל הלכות גדולות, הבהג, זה הספר הראשון שנתפס אחרי התלמוד שלנו, אחד מהראשונים. כותב בעל הלכות גדולות, מי שאכל עוגה כשיעו, ואכל פירות שבעת המינים כשיעו, ושתה רביעית יין, היה לו ט"ו בשבט, שתה רביעית יין, אכל שבעת צימוקים ואכל עוגה. התחייב לברך שלוש ברכות, על המחיה, על העץ ועל הגפן. אבל לא יברך שלוש ברכות, זה ברכה שאינה צריכה. יכלול את כולם בברכה אחת. אתה כותב הקנג, כך כתוב גם כן רי בעל התוספות, כך כתב הראש, כך כתב הרשב"א, וגם הרמב״ם פוסק ככה. כותב הרמב״ם, מקדים תחילה על המחיה, שמבוררת, ומקדים בפסוק, ארץ חיטה וסעורה, כתוב בפסוק, ואחר כך אומר על הגפן, ועל פרי הגפן, ואחר כך אומר על העץ ועל פרי העץ, גם בהתחלה, גם באמצע, וגם בסוף. ברכה אחת כוללת שלושתם. מי שיברך שלוש ברכות, יעשה ברכה לבטלה. כך פוסק מרן בשולחן ערוך בסימן רש"ח, סעיף י"ב, שבחיי גן מברכים ברכה אחת. זה מצוי. אדם אכל עוגה, שתה יין, מברך בשתי הדברים האלו, צריך לברך, על הגפן וגם על המחיה. ברכה אחת, יפתור את שתיהם. רב חידה, וגם רבנו יוסף חיים, ברב ברכות, שניהם מסתפקים במקרה מעניין. מהי הדין, אדם שאכל הדברים האלו, כמו שאמרתי, עוגה, צימוקים, שתה יין, התחיל לברך, שלושה דברים, נכון? החבר שלו אכל עוגה, אבל מסופק אם הוא אכל שיעור או לא אכל שיעור. אכל 20 גרם, זה לא טוב. אתה צריך לאכול שיעור בוודאי. כל המודיעים, מחלוקת הראשונים, מה זה שיעור של כזית? תוספות, מסכת חולין סוברים, שכזית זה חצי ביצה. ביצה זה 18 דרם. חצי ביצה 9 דרם. דרם, מרן כתב בספרים שלו הראשונים 3.199 גרם, זה כמו שכתב רב חיים נאיים, הרב עיגל את זה 3.2 גרם, אבל יש כאלו שעשו מחקר ואמרו זה לא בדיוק ככה, ראו ספרים של מצרים, כל מיני ספרים של באוניברסיטה, שם כתוב לא ככה, מעולם לא עשו שיעור של דרם 3.2, הטעו את רב חיים נאיים, לא דייק, מה זה דרם? או 2.7, 2.8 גרם, מקסימום 3 גרם, אבל לא יותר. נגיד, נפס את הממוצע, 3 גרם, 3 כפול 9, כמה זה יוצא? 27 גרם, אפילו פחות. אם נעשה 2.8 גרם, אז כמה זה יוצא? 2.8, יוצא 26 גרם. טוב, אדם לא יצמצם. אדם שאוכל עוגה, נכנס קצת פרורים בין השיניים,
קצת פורים על השולחן יש קצת, מה צריך עוד קמצן, לקחת בדיוק 27 גרם, ייקח קצת יותר, ייקח, 30-35 גרם שיקח. טוב, אדם שאוכל שעור של כזית, אז יברך ברכה האחרונה 26-27 גרם, ככה נגיד. שזה גם נפקא מינה לגבי שיעור שקובע סעודה. קובע סעודה, זה צריך להיות 200, הרב כותב בספרים שלו, 216 גרם. 220 גרם, הרב מעגל את זה, מה זה 4 גרם? 220 גרם, לפי מה שאמרתי עכשיו, 204 גרם, אפילו 200 גרם, זה כבר נקרא שקובע סעודה על עוגה, הפקה מן הלב איך הזה מוציא לחם מן הארץ, ואיך הזה מקעת המזון, אם נגיד שהשיעור שאמר רב חיים נאי, 3.2 זה לא מדויק, אלא 2.8 או 3 גרם, לפי זה יוצא 204 גרם, 200 גרם, זה כבר שיעור של קובע סעודה. אדם לא יקלט לספקות, דעת הסופות, כמו שאמרתי עכשיו, דעת הרמב״ם וגם הריף, לא כך. שתי עמודי הוראה סוברים, כמה זה כזית? פחות משליש של קביצה. קביצה כמה זה? 18 דרם. פחות משליש כמה זה? 6 דרם. 6 כפול 3 כמה זה יוצא? 18 גרם, 17 גרם. אם נעשה פחות, בערך 17 גרם. לפי דעת הריף והרמב״ם, מי שאוכל 17 גרם, 18 גרם, יש לו ברכה אחרונה. לפי התוספות, צריך לאכול 27 גרם, 26 גרם. מרן פוסק בלכות פסח, סוף בלכות פסח, סימן שלם על זה, רק סימן קצר, סעיף אחד. מרן כותב שיעור של כזית, זה כמו התוספות, שזה חצי ביצה, 27 גרם. צריך להיזהר, לא לאכול בין 18 גרם ל-26 גרם, או תאכל 26-27 גרם, או שתאכל פחות מ-17 גרם. אתה אוכל משהו באמצע, אתה יכול ספק, בקום ועשה, מה נעשה עכשיו? נכון, למעשה, בחרה האחרונה לא יברך, סבל, קיבלנו רות מרן. לא רק זה, מרן עצמו חשש לסבל. למה מרן פה עזב את הרמב״ם? בדרך כלל מרן פוסק כמו הרמב״ם. הקנה כותב יחוש המשפט בסימן קפה, שלשונו של מרן השולחן עורך בדרך כלל כמו שון הרמב״ם. פה מרן עזב את הרמב״ם, לא רק פה, כמה מקומות מרן עזב את הרמב״ם. למה? כנראה בגלל סבל, אולי כמו תוספות. מה יביך ברכה האחרונה? לפי התוספות זה ברכה לבטלה. לכן מרן אמר חצי ביצה, לא שליש ביצה, אלא חצי ביצה. זה בדעבד, חתחילה אדם לא יעשה דבר כזה. חתחילה אדם ימנע, לא יוכל בין 17 גרם ל-27 גרם, לא יוכל. או פחות מזה, או יותר מזה. שיהיה בטוח ברכה האחרונה. אבל קרה מקרה, מישהו אכל קצת עוגה, כמה אכל? 17-18 גרם, זה מה שהוא אכל. ברכה האחרונה הוא לא יכול לברך. לא כמו הריף הרמב״ם, נכון? ככה למדנו שם. הוא לא יכול לאכול עוד. או נגמר כבר הרוגע, הכל ההוא גמר לו את הכל. לא נשאר כלום. מה יעשה עכשיו? יש לו ספק. הוא אומר לך, שמע, אתה מברך עכשיו ברכה האחרונה, אתה עושה על המחיה, על הגפן, על העץ, הוא אכל את הכל, השני כן, תברך ותכוון עליי. תוציא את ידו חובה. מה אני אכוון עליך? כי אני מסופק. אתה צריך רק על המחיה, נכון? אני מוסיף גם על העץ, אני מוסיף גם על הגפן פרי גפנה. מה, זה לא יפסק הדבר הזה? זה יפסק. אתה שומע אותי, שומע כעונג, מה שאני אומר כאילו אתה אומר. לכן הרי הרב פוסק, שלא אני ברוך הוא ברוך שמו, בחוד שצמר בדו חובה. מהספרה עשו, שומע כעונג, מה שאני אומר כאילו אתה אומר. אז מה אני אומר, השומע? כאילו למדתי על המחיה, ועמדתי על העץ, עמדתי על פרי הגפן, ואני לא צריך את זה. לא עשיתי לא יין ולא גפן, ולא פירות העץ. אז מה אני אגיד? זה מסתפק בזה מרן אחידה. וגם רבן יוסף חיים, יש לו ספר רב ברכות, ספר יפה, גם מסתפקים בדבר הזה. מביאים ראיות לכאן ולכאן. בואו תשמעו את הראיות שהם מביאים. הרדב"ז כותב, אני רק מפסיק, הוא שואל שאלה, שמעתם? כן. לא אמרתי, מה אומר? טוב, אתה אמור להביא את ה... היית מביא, זה תביע עליך, אתה צריך להביא. טוב, אפילו שהיום שבעת המינים, לא כמו שהיה פעם, יש היום פירות, אולי דברים אחרים שיותר טעימים משבעת המינים. השתנה, הטבע השתנה, אבל אנחנו אומרים, לעתיד לבוא, יבוא משיח צדקנו, כל שבעת המינים חזרו וחזרה להיות מה שהיה בזמן הגמרא. היה זמן הגמרא, כל פרי שבעת המינים היה לו שבח מיוחד, דברים מיוחדים. יבואו יום, גם משיח צדקנו יבוא בקרוב, ואז כל שבעת המינים חזרו לטעם שלהם שהיה לפני כן. טוב, אני חוזר. הרדב"ז, מביא אותו להלכה, הפרי החדש, כותב, מי שלא התפלל ערבית, היה אנוס, לא התפלל ערבית, הלך, נרדם על השולחן, היה יושב לומד, נרדם, ישן. פתאום מתעורר, הגיע כבר נצח המה. הרי מי שלא התפלל ערבית, יכול להתפלל כל הלילה. אם הוא קם בשעה 4, 4:30,
פנל מיד עביד, הכל. גם השכיבנו יגיד, כמובן, זה עדיין לילה. אם הגיע עמוד השחר, נגיד היום שעה שש, אני לא בדיוק, בדיוק אני אומר בערך, כן? יש לוחות שנה כשמה כתוב את עמוד השחר. הגיע עמוד השחר, יכול להיפנל עביד, אבל לא יגיד תפילה בקעת השכיבנו. מה השכיבנו? עכשיו אנשים קמים עכשיו, מה השכיבנו? אבל כל ברכות העמידה, כל ברכות הקריאת שמע של ערבית, חוץ מהשכיבנו, הוא אומר אותם. אז יש הזמן להמשיך. הגיע הזמן של נצח המה, גמרנו כבר. זה כבר מה של חתחילה, של שחרית. לא בדעבד, זה לחתחילה. לא יכול לפעול ערבית. מה יעשה? שחרית שתיים. אם הוא היה אנוס. אם הוא לא היה אנוס, מה אתה עושה ערבית שתיים? זה עבונו כפלא עם זה. גם לא התפלט תעביד, גם אתה עושה ערבית שחרית שתיים? אסור. אם היה אנוס, אומר המגן אברהם, מעניין, אונס שינה שמי אונס. מי שלא קיים לשחרית, אין דבר כזה, זה לא מציאותי דבר כזה, אבל היא יצויר, שנרדם, לא הרגיש טוב, נרדם, ותוך שינה קם, כבר עבר שש שעות כבר עבר, הגיע בחצות עליי היום, 11:30 כבר בערך, כן? הגיע חצות היום, עדיין, מפסיד שחרית, עושה מנחה שתיים, אונס שינה, שמי אונס, זה כשלא עירו אותו, לא הרגיש טוב, והם עירו אותו, ולא רוצה להתעורר, המשגיח בא, עיר אותו, או התיזו עליו קצת מים, כמו פרה אדומה, התיזו עליו, ולא התעורר, לא שום דבר, אז זה לא נקרא, זה לא נקרא אונס, עיר אותך, קום להתפלל, איפה עירת שמיים שלך? א' ב', ראשית חוכמה היא עירת השם, הגמרא ביומה, בדף עין ב', הגמרא אומרת, אוי להם, שונאים של בתי חכמים, שלומדים תורה, ואין להם עירת שמיים, אוי להם, שון סגנור, שונאים של בתי חכמים, למה הדבר דומה? למי שעושה שער לבית שלו ואין לו בית, זה טיפש זה. מה אתה עושה שער ואין לך בית? ככה אדם שיש לו תורה ואין לו יראת שמיים. דבר ראשון זה יראת שמיים. פעמים שואלים אותנו איזה ישיבות ללכת. ישיבה זו, ישיבה זו, ואני אומר לבחורים, תחפשו ישיבה עם הכי הרבה יראת שמיים. זה א' ב', יראת שמיים. אחר כך גם כן תורה, כמובן זה, אבל זה גם תורה, מה שווה יראת שמיים בלי תורה, אלא צריך שניים צריך שיהיה. אבל הדבר ראשון שיראת שמיים. אדם שלא קם שחרית, שהיה לו אנוס. לא נדבר עליהם כשהוא לא היה אנוס. לא ירגיש טוב, היה אנוס. פנל מנחה, שתיים. לא יפנל עבית, באונס, פנל שחרית שתיים. עירה, קרה מקרה, לא יפנל עבית, ויאמרו לו בכבוד, תהיה שליח ציבור. יש עוד שליח ציבור, אבל הוא מפנל לאט, תורח ציבור. יש אנשים שלא יודעים מה זה מושג של תורח ציבור. הייתי מפנל בזה מקום בעבר, והיה שם עמידה, לחש, כמעט קבוע כל יום, בערך 12 דקות, רבע שעה, רוב הציבור בגמר, הוא השליח ציבור בתנענע, כל העולם מחכה לו, כל העולם. מה, אין לך בהלכה תורח ציבור? מה זה תורח ציבור? תראה, בכל המועד אמרו, 4 עולים, שני וחמישי, 3 עולים. הבדל בין עולה אחד, תורח ציבור, הגמרא אומרת. תבינו מה זה תורח ציבור? אמרו, הוא מעריך הרבה, כבד פה, כבד לשון. תהיה אתה שליח ציבור, תפילתה מהירה, תקבל ברצון. ככה מרן היה אוהב, שלא עשו אותו מדי, הכבידו. והעלה שליח ציבור. הוא לפני חזרה נזכר, רגע, אתמול לא התפללתי ערבית, הייתי אנוס, נותן בדעתו, חזרת השם שאני מתפלל עכשיו, יהיה בשביל ערבית. ברגע שהוא יגמור את החזרה, כל הציבור יעשו אנא, הוא יגיד אלוקי נצור מהר ככה, יהיו לרצון, ויעשה שלוש פסיעות, ומיד אלך הפאי ויעבור, יעשה. ככה יש כדי שהספיק את החזרה. כותב הרדב"ז, החזרה הזו מועילה בשבילו מקום ערבית שתיים. שחרית שתיים, הוא לא יפעל ערבית, למה יעשה? עוד עמידה ואחר כך חזרה, שמה, הוא שליח ציבור, בלב הכי שליח ציבור, חזרה מועילה לו. פוסק אותו להלכה בסימן קוף חד, בדיני תשלומין, הפרי חדש, הוא מביא את הרדב"ז הזה להלכה. אומר מרן יחידה, חזרה זה ראייה לנדון שלנו. בבוקר יש נשיאת כפיים, הכהנים נושאים כפיהם. בבוקר יש קדושה, שח ונער יצח. בערבית אין את זה. אין עבודה בלילה, נכון? אין קבונות בלילה, רק קטעי חלבים ודברים צטן כל הלילה. קבונות זה עד השקיעה. אז אין עבודה בלילה, אין לנו בנסיעת כפיים, אין לנו קדושה בלילה. אז איך אני עושה חזרה, וזה מועיל לערבית. הרי לערבית לא היה קדושה, לא היה דברים אלו. איך זה מועיל לערבית? אתה אומר, זה לא נקרא הפסק. לכאורה זה הפסק. לא נקרא הפסק, מועיל, גם פה. אני מברך על המחיה ועל העץ ועל הגפן. הוא צריך על המחיה, צריך, בגלל שהוא ספק, צריך על המחיה, מועיל. מה תגיד שמוסיף על העץ, מוסיף על הגפן, לא נקרא הפסק. כמו שקדושה בקעת כהנים לא נקרא הפסק, גם פה לא נקרא הפסק. יפה. זה מביא ראייה אחידה מהרדב"ז. בא מרן, זכר צדיק לברכה, ודוחה את הראייה. אני אומר, תמי אני על האחידה. מה הראייה משם? שם זה דיני תפילה. זה לא נקרא שחרית שתיים. זה לא נקרא ערבית. מה שמו עכשיו? שמו עכשיו שחרית שתיים. לא התפללתי שחרית, עושה מנחה שתיים.
זה לא נקרא אחד מנחה ואחד שחרית, זה מנחה שתיים, הראיה. מי שלא יפלא מנחה בשבת, נרדם. הלך ישב למד, למד, למד אחרי החמין, ונרדם, בשעה ארבע נרדם, מתי התעורר? בשש. איפה מנחה? שווה קרנות צריך לקרוא ספר תורה, איפה מנחה? הפסיד מנחה, עושה עביד שתיים. מה יעשה? אתה אחד? יגיד? לא, ודאי, אומר שניהם, אתה חונן אדם דעת. יום שישי, לא יתפלא מנחה. שכח, אונס, כל הדבר אני באונס, כן, מזיד, אין תשלומים. באונס, עושה עביד שתיים. מה עביד שתיים? שניהם, אתה קידשת. הוא לא אומר, אתה חונן אדם דעת. למה? כי עושים תפילה עכשווית. אז גם כאן, הוא עשית ערבית, עושה עכשיו חזרת השץ, עושה כמו שחרית. יש בשחרית, יש קדושה, יש בשחרית, יש שיעת כפיים. לכן זה לא נקרא הפסק, כי זה שמו בישראל, שחרית שתיים. אמר רבי יוחנן, ולוואי, פלל אדם, כל היום כולו. מה זאת אומרת? מצד הדין, תפילה רחמנינו. מה זה תפילה? מבקשים רחמים על פרנסה, על רפואה שלמה, על שכל, או, כמה צריך לבקש, שעגננו בתורתך. זה תפילה, זה רחמנינו, נכון? אז כן, רחמנינו, תפילה כל היום כולו. אבל אנשים לא יכולים לכוון. כמו שלא מכוונים, לכן אנחנו פנים רק שחרית, מנחה וערבית. אבל נכוון בתפילה העיקרית, לא נוסיף עצמנו תפילת נדבה. שיש ספק, עושים מדבה. אבל עליו אחי, שיש ספק, לא עושים מדבה סתם. ראינו באיזה מקום תשלומין? מי שלא קרא מגילת אסתר בליל פורים, יקרא למחרה פעמיים מגילת אסתר? אין דבר כזה. מי שלא עשה ארבעה כוסות בליל הסדר, לא אכל מצה בליל הסדר, יעשה למחרת חרוסת ארבעה כוסות, תשתה, אבל לא קיים את המצווה. אין מצווה בזה, אין תשלומים. רק דבר אחד יש תשלומים. מה זה? תפילה. למה? תפילה רחמנינו. כמו רבי יוחנן. דלת פלילה כל היום כולו הלוואי. זה דין מיוחד בתפילה, כבר זה רחמנינו. לכן אמרו חכמים, ברגע שהפסיד תפילה אחת באונס, סומכים על רבי יוחנן. פלילה אדם כל היום כולו, והתפלל על התפילה הזו. אז לפי זה מובן. למה אני אומר חזרה מועיל בקום ערבית? בגלל שבחזרה זה רחמנינו ומועיל בקום ערבית. זה דין מיוחד בתפילה. מה זה קשור לברכות? אני עכשיו מברך על המחייה ועל הגפה ועל העץ, והוא צריך רק על המחייה. מה זה, לא יפסק בשבילו? מה זה קשור לזה? זה הרבי את הרב חידה, ורב דוחה אותו. הרב הביא עוד ראיה, זה דבר פלא, מה שכותב הרב ברכות. זה רבנו יוסף חיים. הוא כותב ראיה, כתוב בשולחן ערוך, מי שבירך, ברוך אתה השם, כן מלך העולם, היה לו, ביד שלו היה לו למשל מים, היה בטוח שזה יין, יין לבן. ברך בורא פרי הגפן. הקריב את זה, זה מים, זה לא יין. תוך כדי דיבור, תיקן ואמר, שכל נהיה בדברו. או להפך, ברך את הברכה, שכון נהיה בדורו. הקריב את זה, הרגיש את הריח של היין, תיקן מיד, תוך כדי דיבור, בורא פרי הגפן. יצא את החובה. הוא אמר הרי, בורא פרי הגפן ושהכל, או שהכל ובורא פרי הגפן. מה, זה לא הפסק? איך יצא את החובה? זה לא הפסק, אז גם כאן זה לא הפסק. זה כותר רבן יוסף חיים, את הראיה הזו, ברב ורחות, פלא פלאים. גברה רבה, אמר עי מילתא. היה אדם גדול רבי יוסף חיים, אבל זה תמוע, מה ראיה משם? ברגע שאני אמרתי ברור פרגפי שכונה דורו, או ההפך, אני אבטל דברי הראשונים. מה זה תורך כדיבור דמה? הסבירו הראשונים, אני מוחק את הדברים שלי הראשונים. לקחתי מחק, לקחתי טיפקס, ועברתי על המילים הראשונות. מה אמרתי בהתחלה? ברור פרגפי? מיד תורך כדיבור תיקנתי שכונה דורו, מחקתי מה שאמרתי, או ההפך. לכן זה מועיל. מה זה בגלל שזה נקרא הפסק, והפסק לא, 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 לא גורע? לא בגלל זה. הפסק לעולם גורע. ולכן פה אצלנו אני אברך שהכל, סליחה, אברך על העץ, ועל המחיה, ועל הגפן, והוא צריך רק על המחיה, זה הפסק. איך יצא את החובה? אתה רוצה להביא ראיה משם? שם זה לא ראיה. מבטל דבריו הראשונים. כתוב בגמרא, תוך כדי דיבור, כדיבור דמה. חוץ, מקדש, מנאף, מגרש. אדם שבא לחופה, לקח את הבעת, ואמר לאישה, הרי המקדש שלי בטבעת זו, כדת משה וישראל. צריך לשים לב, שאדם שמקדש, הרב שמקדש, סדר קידושי, אני מתכוון, יגיד לחתן, תגמור את האמירה, אחר כך טבעת ייתן. יש כאלה מתרגשים, בטוח שהם אומרים, נותנים את הטבעת. לפי הרב אלישיב, זה לא מועיל.
מה, ייקח את הבת בחזרה, ייתן עוד הפעם, די כבר, היא זכתה בזה כבר, נתן לה את זה, צריך להקנות לו את זה, זה בעיה. לפי דעת הרב, זה לא בעיה, ייקח ויגיד בחזרה. זאת מחלוקת בהלכה בדיעבד. אני לא מכנס בתחילה הדבר הזה. לכן הרב בסדר קדושין צריך להסביר לחתן, לפני שתיתן את הטבעת באצבע של הכלה, קודם כל תגמור להגיד, הרי את, לא שתהיה את הטבעת זו, את משה וישראל, ואחר כך הטבעת ייתן את זה. טוב, הוא אמר את האמירה, תן טבעת, הוא מסתכל עליה בצורת כשלג. חזר בו, לא, לא, אני לא חוזר במיד. תוך כדי דיבור, לא עבר את הדיבור, מיד חוזר בי. יועיל, לא מועיל. אדם לא מתחתן ככה סתם. אסור לאדם שקידש אישה עד שיראינה. בגמרא ברכות מ"א. אדם לא יכול לקדש אישה בלי שיראינה. אפילו לנו תוקרתא במאה שערים, שלא נפגשים בין רוסים לחתונה, אני אומר את זה לשבח, כן? אשריהם אשר חלקם, שנמנעים הדבר הזה, דבר חשוב הדבר הזה. אפילו הם נפגשים פעם אחת. אסור לאדם לקדש אישה עד שיראינה, שם תתגנה עליו, רחמנא אמר, ואהבת לרעך כמוך. אבל אדם שמקדש אישה נותן דעתו וגמר בדעתו, זה אשתי. אמר אחר כך חוזר בתוך דיבור, לכן נקדש ומגרש, אפילו דיבור לא מועיל. מה זה תוך דיבור? אני חוזר מדבריי הראשונים, אני אבטל דבריי הראשונים, לכן בקדושים זה לא מועיל. בתפילה זה כן מועיל. האל הקדוש, המלך הקדוש. מלך צדקה משפט, המלך המשפט. כל זה מועיל, למה? אמרתי, משב רוח עמוד הגשם, בקיץ, תיקנתי מיד, מוריד הטל. זה מועיל, למה? כי העברתי טיפקס על המשפט הקודם. בורר פרי הגפן, שקונה על דברו, מחקתי את המילה בורר פרי הגפן. מה זה קשור לנדון שלנו? יש חילוי גדול. לכן הראיה שהביא הרב ברכות, אחר המחילה לקבוע תורתו, היא לא ראיה. יש עוד ראיה ברבן יוסף חיים. הוא כתב על זה גם בשו"ת תורה לשמה. ותורה לשמה זה גם כן של רבן יוסף חיים. אם כי באבי עומר הרב הביא דעות לכאן ולכאן, אבל מי שיקרא טוב את אבי עומר, סוף התשובה משמע שהרב מסכים שבאמת זה רבנו יוסף חיים. גם בעפה, אמר לי הרב כמה פעמים, שהוא חושב שזה רבנו יוסף חיים. הוא רצה תורה לשמה, אחרי קרא לזה יחס קלקלי, אחרי קרא לזה שם אחר, אבל זה רבנו יש חיים. הוא מביא בתורה לשמה. אבי ראיה, סימן סמך ב', משכן ערוך, בסימן קוף ד', מרן כותב, מי שמצע עמידה ושומע קדושה עם השליח ציבור, יפסיק, ישתוק, וישמע את הקדוש קדוש, ברוך כבוד השם, אחר כך ימשיך הלאה. בתנאי, זה כתב בן שחי ועוד כמה אחרונים, שהשליח ציבור בן תורה, או אדם שקובע עתים לתורה, זה נקרא בן תורה, קובע עתים לתורה כל יום, בוקר וערב, ואז הוא יודע לכוון, להוציא את דוחווה את האחרים. אני עכשיו אומר קדושה, אני מתכוון לדור אחרים. יש בראשונים שכתבו, הוא שומע את הקדושה מהשליח ציבור או מהציבור. זה חידוש גדול. עומד לידך מישהו וצועק קדוש, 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 אני שומע, אני מוציא ידי חובה. לא כתוב ככה בכל הראשונים. רש"י ותוספות משמע שיוצאים ידי חובה כמה שליח ציבור, ולא אחד מהציבור. אתה מעניין שאני נמצא באמצע העמידה, אסור להפסיק. כתוב אפילו נחש כרוך על עקביו, לא יפסיק. מה זה לא יפסיק? איך הוא יכול לכוון? אדם באמצע העמידה, רואה מרחוק סידור נפל. הוא לא יכול לכוון, יש כאלו שיש להם מפריע לנו דבר הזה. קדושת הספרים. מותר להפסיק באמצע העמידה, ללכת, בלי לדבר. את הספר להרים, שים השולחן, ולהמשיך את העמידה. מותר. למה? כי זה מפריע לו לכוון. נחש כרוך על עקביו. הוא יכול לכוון? מי יכול לכוון? הוא מכיר שזה נחש לא ארסי. בסדר, נחש לא ארסי. אבל הוא לא יכול לכוון. פחד. יש איזה פחד מסוים. מותר להפסיק, לגרש אותו מהרגליים שלו. ללכת לחדר אחר, לברוח מהחדר הזה. מותר. לא יפסיק בדיבור. זה הכוונה. אדם מדבר עם הקדוש ברוך הוא, עולם האצילות. אלוקינו, אלוקי אבותינו, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק, זה עולם האצילות. דבר ישר עם הקדוש ברוך הוא, איך תפסיק באמצע עמידה? אפילו מלך ישראל שואל, לא ישיבנו, אפילו מלך ישראל. באמצע עמידה זה חמור, יותר חמור מאשר קריאת שמע. קריאת שמע דאורייתא, פוסק פני היראה, שואל פני היראה ומשיב בפני השלום. בעמידה דרבנן, עמידה השנייה, השלישית ביום, ערבית דאורייתא, שחרית וערבית מנחה זה דרבנן. זה יותר חמור מאשר קריאת שמע דאורייתא. למה? כי זה עולם האצילות. דבר עם הקדוש ברוך הוא. לכן הוא לא מפסיק קדושה, אבל הוא שותק, שומע. אומר רבנו יוסף חיים, איך הוא מפסיק לשמוע? זה הפסק. באמצע עמידה אסור להפסיק. הוא שומע עכשיו קדוש, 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 השליח ציבור מכוון עליו, הוא מכוון עליו, הוא יוצא ידי חובה. איך הוא יוצא ידי חובה? זה הפסק. אלא ודאי לא נקרא הפסק, גם פה לא נקרא הפסק. אני ואיך על המחיה ועל העץ ועל הפירות, והוא ואיך על העץ, הגפן ועל המחיה, לא נקרא הפסק. זה מביא ראייה רבנו יוסף חיים, תורה לשמה. גם זה מרן, זכר צדיק לברכה, בכוח עיונו, דוחה את הראייה, פלא עליך. שם הכל, אני מדבר,
ואני אומר חלק בשמיעה. פה הכל בשמיעה. אני מברך על הארץ, על מחיה ועל הגפן ועל פרי העץ. השני שומע. מה הוא שומע? על המחיה. אבל הוא שומע גם את ההמשך. אז זה הפסק, אולי זה הפסק. יש לדון, אולי כן, אולי לא. אבל זה דיון אחר. כאן אני מדבר, פני תפילת 18. באמצע התפילה אני שותק ושומע. למה זה יקרה הפסק? זה דיבור וזה שמיעה. אתה דיבור וגובר על השמיעה. אז יש שום ראיה משם. שמתם לב? זה הביא ראיה בן אסף חיים, בא מרן, שקרא החיים שלו ודחה. זה מוסר השכל, איך לומדים הלכה למעשה רבותיי? לא לומדים הלכה למעשה, חלק כתב, חלק כתב. זה הורים אחר כך, חלק כתב. אבל קודם כל, לעיין. מה אומר התורה לשמה? מה אומר מרן אחידה? הנה הרב הביא ראייה של אחידה, דחה אותו. הביא ראייה של בסוף חיים, רב ברכות, דחה אותו. הביא ראייה מתורה לשמה, דחה אותו. יש עוד ראייה של אחידה, וגם את זה הרב דוחה. לא יודע אם אני אספיק. כבר הגיע הזמן. טוב, אין דבר. ברדיו מורשת ממשיכים להשמיע, אז אני אמשיך עוד ראייה. מי שראש חודש, אומרים מעלה ובוא, נכון? היה פעם מקרים. מרן, זכר צדיק לברכה, הוא היה מגיע לחזון עובדיה, קבוע, משך שנים אגבי שנים. לכולל, הוא היה מגיע כמעט 20 שנה, קבוע, כל יום חמישי. לא כמו שאיזה אחד כתב שקר, לפחות תחיק את המתוכה. הוא היה מגיע אצלם, רק שם היה מגיע, שבועות של הבנים שלו, הוא לא היה מגיע, כמה אפשר לשקר, כמה אפשר לשקר. הרב היה מגיע בכולל לבד, למעלה מ-20 שנה. ובישיבה, יש פה תלמידים, שלמדו אצלנו בישיבה לפני 20 שנה, 25 שנה, הרב היה מגיע, לא כמו בכולל, אבל היה מגיע. מגיע והכיר את הבחורים. היה מזה שמך נקי, גימטריה כסף, זה היה שמך ככה, היה מכיר את הבחורים. טוב, הרב היה מגיע עד שעור, היה ראש חודש, הרב היה מחלק את המשכורת לכבודו בעצמו. היה לו הנאה, ליהנות תלמידי חכמים מכספו. פעמים שלא היה כסף בחשבון, ומרן היה נותן כסף משלו פרטי. אני מעיד, משלו פרטי נותן כסף לאברכים ומשכורת. ככה היה אוהב את התורה, ככה אוהב את האברכים. יום אחד הרב הגיע בערב ראש חודש, בלילה זה ראש חודש, בערבית, כן? הגיע בצהריים, נתן לנו שיעור, קרא לכל אחד ואחד, עם מעטפה פלונית, טוב, קיבלו את המזכורות, כולם הודו. פלנו אחר כך מנחה. אחד האברכים, רוב שמח על המזכורת, היה בטוח ששב זה ראש חודש. הגיע לעמידה, בלחש, צעיף בכל רם, יעלה ויבוא. מה יעלה ויבוא? עכשיו זה ערב ראש חודש, חכה ללילה. הוא חכם בלילה, כנראה, אמר בצהריים, אמר. אתה שמע הדין. כולם אמרו לו, הוא לא הבין מה רוצים ממנו. אמרת עליו, אמרו לו, זה בלילה רק. אז הוא לא שם לב. עכשיו, הוא צריך לחזור פעם שנייה לפני מנחה? הוא אמר, הרי יעלה ובוא, זה לא מין לראש חודש. לא, מרן מפורש כותב, סימן כובר. מי שטעה ואמר מעין המעורה סתם, בא תפלל באיזה מקום, הוא היה שם מדליקים נרות. היה יום הולדת של מישהו. הוא היה בטוח זה חנוכה עכשיו. הוא אמר על הניסים, אמר. זה לא חנוכה, אמר על הניסים. בדעבד, זה לא נקרא הפסק. הוא הזכיר מעין המורה של משהו אחר, שימו לב. אמר, זה לא נקרא הפסק. אומר רבי יוסף חיים, גם פה אצלנו. הוא אמר פה על המחיה, על העץ, והפיר גפנה. הוא שמע, לא אמר. הוא שמע את שלושתם. למה זה יחשב להפסק? כמו שאמרתי, יעלה ויבוא, לא נקרא הפסק, גם פה לא נקרא הפסק. ואותי, מה הדמיון? שם זה בדיעבד, שאמרתי. פה זה לכתחילה. איך אני יכול להוציא את עוד החובה? שוב פעם, לא דומה זה לזה. יש עוד כמה סברות לחלק. המסקנה היא, אפשר להעריך אותו מדי, המסקנה היא כך. שומע כעונה, תלוי בשומע. אני, מה שאני מכוון, זה אני יוצא את החובה. מה שאני לא מכוון, אני לא רוצה, אני לא יוצא את החובה. אני עכשיו מסופק כמה אכלתי עוגה, 18 גרם. אני יכול לברך, לא יכול לברך, אני מסופק. עריף הרמב״ם, תוספות, אני מסופק. מה אני עושה? שומע ממנו. ומה אומר על המחיה? את זה אני מכוון עליו. הוא מוסיף על העץ, הוא מוסיף על הגפן, אני לא מכוון על המילים האלו. בשבילי זה כמעט דלת אדמה. למה שאני מכוון, זה שומע כעונה. מה שאני לא מכוון, אין שומע כעונה. ולכן, הסברה הזו היא סברה חזקה למסקנה של ההלכה. במקרה שאמרתי עכשיו, יכול לצאת ידי חובה מהשני. הוא מברך את שניהם, מחיה ועל הגפן, הוא רק צריך על המחיה, והוציא אותו ידי חובה. כל זה כשאכל ספק. אם אכל ודאי, למה יצא ידי חובה? תברך אותה בעצמך. אבל אם אכל ספק, יוצא ידי חובה. ברוך הנה לו, למה? אמן ואמן. מי שברך אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, משה, אהרן, דוד ושלמה, הוא יברך וישמור כל הקהל הקדוש הזה. אלו שנמצאים כאן, אלו שמעו את השיעור בתחנות הלוויין, ברדיו קול חי, ברדיו מורשת, בקול מרן.
וכד עלמא יברך אתכון, יזכה אתכון, ישמע בקוצר אתכון. בית מרן, עלו בית מרן מוקדש, לזיווג הגון, הדסה, אנשה בת רחל. ולרפואת עמרם בן יוכבת. שזה מותר. ולעום לשמת, עד רבת נעמה. וכן, לעום לשמת, רבי שמואל בן רבקה, רבי שמואל זכאי. זה היה מתמידים הוותיקים של מרן לפני 70 שנה, כשמרן נסע למצרים, הוא עלה על הגג של הבית שלנו, הוא עמד שם על המעקה, אם אתה נוסע למצרים, אני ישן נופל. אין לי חיים. חיי אינה חיים. הרב דיבר עלי, בוא, אני אעשה כמה שאני חוזר, תרד מהגג, ירד מהגג, כן? אבל הוא אהב את הרב, היחסית של הרב, ונפטר לבית עולמו, שמואל בן רבקה, רוח השם תנחם בגן עדן.